ההומניטרית שעליהם עלו, וזה נפסק, והספינה הזאת לא הייתה משט של הומניטרי מכל סוג שהוא. הנה, תראו עכשיו את הדבר שהיה יכול להיות דרמה גדולה. החבלים האלה שמשתלשלים, זה חבלים מהמסוק. בדרך כלל, בהורדת אנשים מהירה ממסוק, משלשלים משני צידי המסוק את החבלים. חבל אחד ששולשל, הם הצליחו לתפוס אותו ולקשור אותו לדופן הספינה, באופן שמסכן את עצם יכולתו של המסוק. חייל אחד זיהה את זה, ניתקו את זה מלמעלה. בנס, הנה, אלה שני החבלים שמשתלשלים, אתם רואים שהוא נמשך. בנס זה הסתיים כשהמסוק הזה שלם, אבל הנה, ראו את האלימות, תבינו שכל החבטות האלה זה הלוחם אחד שכבר כנראה שוכב. לוחם אחר שנקלע למצב הזה פשוט הצליח לשלוף אקדח ולראות ברגלי כל האנשים שהקיפו אותו. אז איך מורידים לוחמים לתוך סיטואציה כזאת? האם בדיעבד, חוכמת דיעבד, אבל לא לחבל בספינה בדרך, לא לנסות לעצור אותה באמצעים אחרים, במקום להוריד חיילים שהסתכנו בצורה כזו? חיילים צריכים לדעת להסתכן ולהתמודד עם סכנה, אבל כשאני רואה את התמונות האלה, ברור לי לגמרי שהחיילים האלה הורדו לתוך סיטואציה מאוד קשה, שספק אם נכון היה להוריד אותם לשם, וקודם לכן צריך היה לדאוג שאף אחד לא יימצא על הסיפונים שעליהם אתה נוחת. זה אפשרי בירי, בירי הזהרה. זה מוקדם לדון את הפעולה הזאת ברזולוציה הזאת לפני שאנחנו יודעים הכל. אתה יודע מה הם שערו כל הלילות שהם היו במסע ושודר כל הזמן בטלוויזיה הטורקית? הם שרו את החייבר, חייבר יא יהוד, זה זכר לקרב של הנביא מוחמד מול היהודים, הצבא של מוחמד עוד ישוב. הם שרו שירי מלחמה, לא שירי שלום. הנה, הנה חיילים יורדים, הנה את יונית התרועה, יורדים בחבלים לתוך מהומת עולם לא עדינה, פוגעת מאוד, עם סכינים. זה היה המצב, לקרוא לזה משט שלום. זו התמונה מהאירוע הזה, ואנחנו רוצים לצרף ברשותך, רוני, שני אנשים, הרבה מאוד ניסיון מול התמונות האלה שאנחנו רואים. אחד מהם הוא ליאור לוטן, לשעבר ראש צוות המסע ומתן המטכלי, שלום לך. וגם עמיתי גדי סוכניק חוזר לכאן הפעם בתפקיד לוחם.